שלום אנשים כאן, פוקסבוקס שלי, פוקסבוקס. ואנחנו בסרטון חדש, היום אני רוצה לראות לכם את האתר הזה. קום לו פיפליי. אתם רואים כאן את הכותרת Vote for FIFA 17 Leagues. זה להצביע לאיזה ליגות אתה רוצה שיהיה. אני כבר הצבעתי לישראל ליג כמובן. ואני אומר לכם, אתמול מהיום שצילמתי, היה יותר ישראל, ורק אחר כך את הטורקי שפיטי איתי. היום אני קם הבוקר מסתכל, מה? יש להם מה יותר, אתמול זה היה לנו 1200 יותר. הצביעו מלא אתמול, הם אליים לנו ממש טיפה. אז אני אשים את קישור לאתר הזה. אני לא יודע אם זה נכון, אני גם... אני לא יודע מה האתר הזה באמת קובע, אבל בהתחשב בזה שסך הכל הצביעו פה, בוא נראה. 3,743,194 איש, אז נראה לי שבאמת התייחסו לזה. ואני אומר לכם, ישראל כבר היה מקום ראשון. אז יהיה סיכוי שגם אם הם יהיו שני, יכניסו אותם. יהיה סיכוי גם שהם יהיו מקום ראשון, לא יכניסו אותנו, אבל אני, בכל מקרה אני אפרסם את ה... אני אשים את הקישור לאתר הזה בדסקריפשן. זהו. תצביעו לישראל, שאנחנו נבחר. אז אני הייתי... כנראה בקרוב, ממש לא בטוח, אבל יש הרבה סיכויים שאני עומד לקנות NBA 2K16 ורוקט ליג. אז אני עומד להתחיל לעלות של זה. יש לי כבר די הרבה זמן פיפה 16, יש בעיה עם ההקלטה, אני ניסיתי, כבר הקלטתי פרק של 40 דקות, הייתי בטוח שזה עובד והכל טוב, אז אני בודק, מגלה שזה תקוע לגמרי. אז טוב, אני הייתי פוקס, בעוד שהיא פוקס בוגרים מבינו, ונתראה בסרטון הבא. ביי! שלום אנשים כאן, פוקסבוקס, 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 פוקס